שלום לכולם. אני שמחה שהצטרפתם אלינו. אנחנו עכשיו נלמד יחד שיעור מתמטיקה. לי קוראים שיינה ואני מורה למתמטיקה. והנושא של השיעור שלנו זה המבנה העשרוני עם דגש על הכרת העשיריות. בואו נתחיל. מה בעצם אנחנו נעשה היום? היום אנחנו נלמד על הנקודה העשרונית. הנקודה שמופיעה במספרים עשרוניים ואנחנו נבין את המשמעות שלה. בנוסף, אנחנו נלמד לייצג שבר כמספר עשרוני, וכמובן לעבור ממספר עשרוני לשבר פשוט ולהפך. מוכנים? מה אתם בעצם צריכים להביא איתכם לשיעור? תוודאו שיש לכם כלי כתיבה ומחברת. כמובן, כל גורם שעלול להסיח את הדעת, עדיף להניח בצד. קחו כוס מים, שיהיה לכם משהו לשתות. בואו נתחיל. בקיץ אני מאוד אוהבת גלידה. החלטתי ללכת לגלידריה ולקנות לעצמי גביע. הלכתי ובחרתי איזה טעם אהוב עליי, וניל, למקרה שאתם תהיתם, והגעתי לקופה. הבאתי למוכרת את כרטיס האשראי, בלי אפילו להקשיב לכמה היא אמרה שהכדור עלה לי, הכדור גלידה. הבאתי לה את כרטיס האשראי, אמרתי תודה, לקחתי את הגלידה והתיישבתי בחוץ. סיימתי לאכול את הגלידה להנעתי, אני קמה ללכת, אני רוצה לזרוק את הגביע על הפח, את מה שנותר, ואני מסתכלת ככה באופן אינסטינקטיבי על החשבונית, ופתאום אני רואה שלקחו לי 59 שקלים. הגלידה אומנם הייתה טעימה, אבל בואו לא נסחף, לא שווה 59 שקלים. חזרתי למוכרת ואמרתי לה, לדעתי יש לך פה טעות, שימי לב, 59 שקלים. היא אמרה, אבל כן, מה זאת אומרת? זה המחיר. אמרתי לה, לא, רגע, רגע. כמה הגלידה עולה? אז היא אמרה לי, 5.90. 5.90 שקלים. אמרתי לה, נכון. ואת לקחת ממני 59 שקלים. אז היא הסתכלה שוב, והיא אמרה, אבל שימי לב, זה אותם מספרים. אמרתי לה, נכון, אותם מספרים, אבל יש הבדל קטן. ההבדל הקטן הזה, זו הנקודה. והנקודה משנה את כל ערך המספר. אמנם בשני המספרים יש לנו 5 ו-5, אבל ברור לכולנו ש-5 ב-59 שקלים לעומת 5 ב-5 שקלים, הערך הוא שונה לגמרי. היא כמובן היא הבינה את הטעות והיא תקנה את זה, כי יש פער רב בין 59 ל-5 שקלים. אז אנחנו נלמד על הנקודה הקטנה הזו ועל המשמעות שלה. מה אנחנו מכירים? איפה עוד אנחנו יודעים ש... יש שימוש במספר עשרוני. יש לנו למשל מדידת אורך עם עד מטר, במשקל, כשהמספר אינו שלם, אנחנו משתמשים במספר עשרוני, וכמובן מדידת חום או אקלים, מזג אוויר לצורך העניין, גם כן אנחנו רגילים לראות מספר עשרוני. כמובן, כדי לייצג מספר שאינו שלם או מספר שהוא קטן משלם, עד עכשיו למדנו לייצג את זה כשבר, כשבר פשוט. שימו לב, פה יש לנו 3.5. מה יש לנו ב-3.5? יש לנו מצד שמאל את המספר השלם, שהוא ה-3, ומצד ימין יש לנו את החלק, את השבר, מה שאינו שלם, את החצי, 1/2. כל שבר פשוט שאנחנו רוצים לייצג, אנחנו נראה שם את קו השבר. קו השבר בעצם אומר לנו שיש לנו פה חלק משלם. יכול מאוד להיות שיש לנו שבר שהוא גדול משלם, ואז מצד שמאל, כמו שאמרנו, יהיה לנו את המספר השלם, מצד ימין יהיה את השבר, ויכול מאוד להיות שיש לנו שבר שהוא קטן משלם, ואז יהיה לנו את הייצוג של השבר ללא המספר השלם. אבל בכל מקרה, בייצוג של שבר פשוט, אנחנו מוסיפים את קו השבר, וכך אנחנו יודעים, היי, יש כאן מספר שהוא לא שלם. כך למדנו עד עכשיו. אנחנו מכירים את המבנה העשרוני. במבנה העשרוני זה בעצם הטבלה המוכרת לכולן. יש לנו יחידות, עשרות, מאות, אלפים, ואנחנו יכולים להמשיך את זה עד אין סוף. הערך של כל ספרה בעצם נקבעת על פי המבנה העשרוני, על פי המיקום במבנה העשרוני. יש לנו בעצם 10 ספרות, מ-0 עד 9. מכל הספרות הללו אנחנו יכולים להרכיב בעצם כל מספר בעולם עד אינסוף. במבנה העשרוני בעצם זה אומר לנו איפה שנמקם את הספרה,
אומר לנו מה יהיה הערך של אותה ספרה. פה למשל, שימו לב, יש לנו ביחידות 8, בעשרות 5, במאות 3 ובאלפים 4. אז מה זה אומר לנו? זה אומר לנו שבעצם יש לנו 8 יחידות, 5 עשרות שזה 50, 300 שזה 300, 4,000 שזה 400. כמובן, אם נחבר הכל ביחד, קיבלנו 4,358. יכלתי לקחת את אותם ספרות ולשנות את המיקום, אז נכון, מדובר באותן ספרות, אבל ברגע ששיניתי את המיקום, אז כבר הערך משתנה. למשל, אם אני אחליף בין ה-3 ל-5 בטבלה הזו, אז יהיה לי 4,000, כי 4,000 לא נגעתי, אבל במקום ה-300 יהיה לנו 500, ובעשרות יהיה לנו 30 ולא 50. וברור לכולנו שבין 50 ל-30 יש הבדל, נכון? ולכן אנחנו צריכים לשים לב, העיקרון של המבנה העשרוני הוא שהערך של כל ספרה נקבע על פי המיקום בטבלה. עכשיו, אנחנו רוצים להוסיף לטבלה הזו עוד עמודות, אבל תזכרו, העיקרון של המבנה העשרוני תמיד נשמר. מה קורה, מהו העיקרון, כמו שאמרנו, שהערך של הספרה נקבע על פי מיקומה, ושימו לב, כל קפיצה שמאלה בעצם מגדילה את הערך פי 10, כלומר, לצורך העניין, ניקח דוגמה בין העשרות למאות, המאות נמצא מצד שמאל לעשרות, המאות גדול פי 10 מעשרות, כלומר, 100 גדול פי 10 מ-10, 1000 גדול פי 10 מ-100, 10 גדול פי 10 מ-1 מהיחידה. ונוכל להסתכל על זה גם בצורה הנגדית, מצד שמאל. כלומר, היחידות קטן פי 10 מעשרות. בכל 10 אחת יש 10 יחידות. בכל 100 יש 10 עשרות. העיקרון הזה נשמר ולא משנה כמה עמודות אנחנו נוסיף לטבלה. אז בואו נוסיף באמת לטבלה. שימו לב, מה עשינו פה? שמרתי על אותה טבלה, רק הוספנו עוד עמודות מצד ימין. ומה קרה? בצד שמאל יש לנו את החלק השלם. בצד ימין יש לנו את החלק שאינו שלם, את החלק השברי. אמרנו העיקרון נשמר, ולכן אם העיקרון נשמר ואמרנו שמצד שמאל המספר, הערך גדול פי 10 מצד ימין, זה אומר שיחידות גדול פי 10 מעשיריות. היום אנחנו נתמקד רק בעשיריות. עכשיו שימו לב, גם כן אנחנו יכולים לומר שיש 10 עשיריות ביחידה אחת, ואנחנו יכולים לומר שעשירית קטנה פי 10 מיחידה אחת. נכון? מה מפריד בין החלק השלם לחלק השברי? נקודה עשרונית. אותה נקודה קטנה שדיברנו עליה, זה מה שאנחנו נשים בין המספר השלם לחלק שאינו שלם. וכמו שאמרנו, היום אנחנו נתמקד בעשיריות. כלומר, לקחו את השלם וחילקו אותו ל10 חלקים שווים. כי אמרנו שהמספר מימין יהיה קטן, הערך של הספרה יהיה קטן פי 10 ממה שנמצא לשמאלו. ולכן עשירית קטנה פי 10 מיחידה אחת. בואו ניכנס לזה קצת יותר לעומק. מה יש לנו? שימו לב. יש לנו ייצוג של יחידה. אנחנו יכולים לייצג יחידה בכל דרך שהיינו רוצים. יש פה יחידה שמיוצגת בצורה ריבועית, יש פה יחידה מלבנית ויחידה בצורה עגולה. זו יחידה אחת, זה השלם שלנו האחד. בואו ניקח את היחידה הזו ונחלק אותה ל10 חלקים שווים. עשירית, שזה המספר הראשון שנמצא מימין לנקודה העשרונית, עשירית זה אומר שחילקנו את השלם ל10 חלקים שווים. בשבר פשוט, שראינו בתחילת השיעור, מותר לי לחלק את היחידה השלמה לכמה חלקים שאני רוצה. ראינו מקודם בדוגמה שחילקנו את זה לשני חלקים. יכולתי גם לחלק ל3 חלקים, נכון? ואז המכנה אומר לי לכמה חלקים חילקתי את היחידה. במספר עשרוני זה לא כך. במספר עשרוני, ואנחנו שוב מדברים רק על עשיריות היום, היחידה השלמה מחולקת תמיד תמיד ל10 חלקים שווים. כי המיקום הראשון אחרי הנקודה העשרונית מימין, שזה עשיריות, מייצג לנו את השלם שמחולק ל10 חלקים שווים. תזכרו, אנחנו מדברים על 10 חלקים שווים. אז בואו נראה. פה יש לנו את
ריבוע שמחולק לעשרה חלקים. פה יש לנו את המלבן, יחידה שלמה שמחולקת לעשרה חלקים. פה יש לנו את העיגול שחילקנו לעשרה חלקים. מה זו עשירית אחת? עשירית אחת זה כשלקחתי חלק אחד מתוך העשרה חלקים, מתוך השלם שחילקתי לעשרה חלקים. אז פה לקחתי חלק אחד שזו עשירית, ופה לקחתי חלק אחד שזו עשירית, ופה לקחתי חלק אחד שזו עשירית. עכשיו שהבנו מה זה עשירית, בואו נראה איך אנחנו כותבים את העשירית. 1 חלקי 10, כלומר לקחתי חלק אחד מתוך 10, לקחתי 0, 0 בשלמים כי אין לי פה שלם, אפילו לא לקחתי שלם, 0.1 זה אומר לקחתי עשירית אחת. לקחתי חלק אחד מתוך יחידה שלמה שהייתה מחולקת לעשרה חלקים שווים, ולכן המספר הוא 0.1 בייצוג עשרוני. כמובן לא שכחנו את הנקודה העשרונית. עכשיו, אני מראה לכם ייצוג של כמות, ואני רוצה שאתם תאמרו לי ותכתבו אצלכם כמה מיוצג פה. אז בואו נראה. כמובן שאני חילקתי כרגע את כל היחידות השלמות לעשרה חלקים שווים, כי על זה אנחנו מדברים. אז יש פה יחידה שלמה שמחולקת לעשרה חלקים שווים. אנחנו רוצים לדעת איזה חלק צבוע בכחול. אז אנחנו רואים שיש לנו בעצם 9 חלקים צבועים בכחול מתוך 10. בשבר פשוט אנחנו נכתוב 9 חלקי 10. בייצוג של מספר עשרוני אנחנו נרשום 0.9, 0 כי אין לנו שלם פה, ולכן במקום של השלם יהיה 0. נקודה עשרונית קטנה חשובה, נרשום אותה. ויש לנו בעצם 9 עשיריות, 9 חלקים שצבעתי מתוך 10 חלקים שהיו לי שהם בעצם השלם. בואו ננסה עוד כמות. מה יש לנו פה? שוב, היחידה השלמה מחולקת לעשרה חלקים שווים. אפשר לראות מפה שבעצם צבענו 5 חלקים מתוך 10, שזה בעצם חצי. אבל חצי בהרחבה זה בעצם 5 מתוך 10. אז יש לנו 5 חלקים מתוך 10 חלקים, מתוך השלם שחולק לעשרה חלקים, שזה בעצם 0.5. אין לנו שלם, זה 0. נקודה עשרונית אומרת לנו, עכשיו אנחנו עוברים לחלק שאינו שלם. המספר הראשון שמגיע זה עשיריות, כלומר צבעתי 5 חלקים מתוך 10, שזה 5 עשיריות, 0.5. בואו נראה עוד דוגמה. שוב פעם מחולק לעשרה חלקים שווים. כמה צבועים פה? כמה חלקים? יש פה 3 חלקים צבועים מתוך 10. בשבר פשוט זה יהיה 3 חלקי 10. 3 חלקי 10 בייצוג עשרוני זה 0.3. אנחנו כבר צריכים להתרגל שכאשר אנחנו רואים מספר שבר שהמכנה הוא 10, אנחנו מיד יודעים בקלות לייצג אותו כמספר עשרוני. 3 חלקי 10 זה 3 עשיריות, שזה בעצם 0.3. בואו נמשיך. מה המספר שמיוצג פה? שימו לב, יש לנו פה כבר יותר משלם, נכון? בשבר פשוט בעצם מה יש לנו? יש לנו 2 שלמים ועשירית אחת, חלק אחד מתוך 10. אז זה 2 ו-1 חלקי 10. בייצוג של מספר עשרוני יש לנו 2 שלמים, שזה 2. 2 יבוא משמאל הנקודה העשרונית, בדיוק כמו שבשבר המספר השלם בא משמאל. ואז נקודה עשרונית. אחר כך מה יש לנו? כמה עשיריות יש לנו פה מלבד 2 השלמים? יש לנו בעצם 1/10. אפשר גם לומר שיש לנו בעצם 21 עשיריות. אבל מה זה 21 עשיריות? זה בעצם 2 שלמים ועשירית אחת. אז כמו שאמרנו, 2.1. בואו נראה פה. מה המספר שמיוצג בכחול? בואו ננסה לכתוב את זה. גם במילים, גם כשבר פשוט, וגם כמספר עשרוני. אז בואו נראה מה יש לנו פה. יש לנו פה בעצם 3 שלמים, נכון? השלושה שלמים האלו הם, אופלה, הנה, יש לנו את זה פה רק בייצוג אחר. השלושה שלמים הם יבואו מצד שמאל, נכון? ואז מה יש לנו ביחידה שלא שלמה? יש לנו פה בעצם 6 עשיריות, עוד 6 חלקים מתוך 10. אז
במילים יש לנו פה 3/6 ו-6/10, ברור לכולנו. בייצוג של שבר יש לנו 3/6 ו-6/10. אפשר לצמצם את ה-6/10, אני בטוחה שאתם חושבים את זה. אבל אנחנו רוצים להשאיר אותו עם מכנה של 10, כי כך אנחנו יכולים להעביר אותו בקלות למספר עשרוני. 3/6 ו-6/10, אנחנו כמובן יכולים גם לומר בעצם שיש לנו פה 36/10, נכון? עכשיו, בואו נעביר את זה לייצוג של מספר עשרוני. מצד שמאל יהיה את השלם. מה השלם שלנו? 3. אז יש לנו 3. כמה עשיריות יש? מלבד השלמים, עוד 6/10. ולכן זה 3.6. אני בטוחה שאתם מבינים את זה מצוין. מה המספר פה שמיוצג בכחול? תנסו לרשום את זה גם במילים, גם כשבר פשוט, וגם כמספר עשרוני. אני מזכירה, מצד שמאל זה השלם. המספר הראשון שבא מיד, מימין לנקודה העשרונית, זה העשיריות. איזה חלק נשאר לי מתוך העשר. אז בואו נראה. יש לנו בעצם 4/5 ו-5/10. נכון, אפשר גם לומר 4.5. אבל אנחנו רוצים להשאיר את זה עם מכנה של 10 במקרה הזה. כדי להעביר אותו למספר עשרוני, אנחנו רוצים להשאיר עם מכנה של 10. אז יש לנו בעצם 4/5, כמו שאמרנו, ו-5/10. שזה בעצם 45/10. 4 ו-5/10. 4 זה השלם שלנו. 4 יבוא משמאל הנקודה העשרונית, זה היחידות השלמות שלנו. 4.5, כי יש לנו 5/10. אנחנו תמיד נשאל במקום של העשיריות כמה עשיריות יש. יש פה 5/10, 4.5. עכשיו שאני בטוחה שהבנתם את זה נהדר, בואו תנסו לתרגל בכוחות עצמכם. מה אתם צריכים לעשות פה? פה מוצגים בפניכם 3 שברים, נכון? שברים פשוטים. בנוסף, יש לנו מספר עשרוני אחד. את השבר אנחנו צריכים להעביר למספר עשרוני. את המספר העשרוני אנחנו צריכים לייצג כשבר. שימו לב, יש פה 2. הכוכביות אומרות לנו, היי, לפני מעבר למספר עשרוני, אנחנו צריכים מכנה 10. ובשברים הללו אין מכנה 10, אז תחילה נעביר אותם למכנה של 10. כי אמרנו, מבנה העשרונים הוא בנוי על פי יחידות שמחולקות ל-10, אוקיי? ולכן אנחנו צריכים בשביל לייצג את העשיריות להעביר את זה למכנה של 10, שזה מחולק ל10 חלקים שווים. בטוחה שאתם יודעים לעשות את זה. אז יש לכם עכשיו 2 לפתור, ואז נבדוק יחד את התשובות. Thank you.
בואו נראה מה הצלחנו לפתור. בואו נתחיל עם השבר הראשון. יש לנו 7 חלקי 10, נכון? אנחנו רואים שהמכנה הוא 10, אז העבודה שלי פה היא פשוטה. אין לי שלם, ולכן במיקום של השלמים אני רושמת 0. האפס הוא חשוב כדי שאנחנו נבין שאין פה שלם, אחרת עלולים לפספס את הנקודה הקטנה הזו. אז 0 נקודה. הנקודה מפרידה לנו בין השלם לעשיריות. כמה עשיריות יש לנו? יש לנו 7 עשיריות, ולכן התשובה היא 0.7. בואו נעבור לשבר הבא. השבר הבא שהיה עליו כוכבית. 2 חלקי 5. אנחנו אמרנו שבכדי לייצג עשיריות, אנחנו צריכים מכנה של 10. נכון. ולכן אנחנו צריכים להעביר את השבר הזה למכנה 10. איך להעביר שברים? אנחנו יודעים בקלות. אנחנו מרחיבים את השבר. במקרה הזה אנחנו נכפיל את השבר פי 2. נכון? מ-5 ל-10 הרחבנו פי 2. ואת המונה אנחנו גם כן נכפיל. 2 כפול 2 שווה 4. עכשיו שהשבר הפשוט מיוצג עם מכנה של 10, אנחנו יכולים בקלות להעביר את זה למספר עשרוני. שלמים יש? אין. 0. נקודה עשרונית קטנה חשובה, לא שוכחים אותה. מה יבוא אחר כך? אנחנו במיקום של העשיריות, 4 עשיריות, ולכן התשובה היא 0.4. 2 חמישיות שווה ל-0.4. כמובן שמי שמצליח לעשות את החלק הזה בראש זה בסדר גמור. אני כן ממליצה בהתחלה, תרשמו את כל השלבים. חבל לפספס. בואו נעבור עכשיו למספר העשרוני. 2.9. אנחנו רוצים עכשיו את ה-2.9 להעביר לשבר. אז בואו נסתכל. האם יש לנו שלמים? יש לנו שלמים. זה השלם שלנו, נכון? יש לנו שלמים. אז אנחנו רושמים במקום של השלמים, שתי שלמים מצד שמאל. עכשיו אנחנו רושמים את קו השבר, כי קו השבר אומר לנו, פה יש ייצוג של מספר שהוא לא שלם, שהוא חלק משלם. אנחנו יודעים, המיקום הראשון מימין לנקודה העשרונית זה עשיריות, כלומר זה חלקים מתוך 10, מתוך יחידה שמחולקת ל-10 חלקים. המכנה אומר לנו לכמה חלקים שווים מחולקת היחידה. אז אנחנו יודעים שהיחידה מחולקת ל-10 חלקים שווים, כי אם מדובר על המספר הראשון מימין לנקודה העשרונית, זה אומר שהשלם מחולק ל-10 חלקים. אז המכנה הוא 10. ונורא פשוט. כמה עשיריות יש לנו? 9. ולכן 2.9 זה בעצם 2.9 עשיריות. 2.9 חלקי 10. בואו נעבור לשבר האחרון. 3.5, שאני בטוחה שאת השבר הזה הרבה מכם יודעים לייצג בקלות במספר עשרוני, גם בלי להעביר אותו לשבר עם מכנה של 10, ובכל אופן אנחנו נעביר אותו לשבר עם מכנה של 10. אז יש לנו את 3.5, נכון? אני בינתיים לא רושמת אותו כמספר עשרוני, אני קודם כל רוצה לרשום אותו כשבר עם מכנה של 10. אז את השלושה שלמים אני משאירה. קו שבר, ואני יודעת שאני צריכה שהמכנה יהיה 10. האם אני יכולה להגיע מ-2 ל-10? כן, כפול 5. אני מרחיבה את השבר פי 5, גם את המונה אני מרחיבה כמובן פי 5, ולכן קיבלנו 3.5 עשיריות. בכדי להעביר אותו למספר עשרוני, אני ארשום את זה פה כדי שיהיה לכם יותר במרכז, כדי להעביר את השבר הזה למספר עשרוני, אז בואו נראה. יש לנו 3 שלמים, נכון? השלם אני רושמת פה ומיד את הנקודה העשרונית. כמה עשיריות יש? מה המכנה שלנו? 10, מעולה, אני בעשיריות. כמה עשיריות יש? 5 עשיריות, ולכן 3.5, כשבר פשוט, זה 3.5. כמו שאמרתי, אני בטוחה שרבים מכם יודעים שחצי בשבר פשוט זה נקודה 5, 0.5, וזה מקסים שאתם יודעים את זה, ואז אתם יכולים לוותר על השלב הזה. אבל שוב, כדאי בהתחלה לא לוותר על השלב הזה, כדי לוודא שאין לנו טעות. אז 3.5 זה 3.5. ובואו נתקדם. נמחוק את זה. אוקיי. טוב. בואו נתקדם. שימו לב. אני חיפשתי מוצרים שיש עליהם טבלה של סימון תזונתי. כי אני נזכרתי שבטבלה של סימון תזונתי, הערכים מוצגים כמספר עשרוני ולא כשברים. אז לקחתי פה טבלה של סימון תזונתי של
שמופיע על קופסת קורנפלקס. ואני סימנתי פה שלושה ערכים, את החלבונים, את השומנים ואת המין, ואת הויטמין B3, שאני רואה שיש פה שגיאה קטנה, זה B3 ולא B13. שאגב, ויטמין B3 הוא חשוב מאוד לתזונה שלנו, הוא מוריד את הלחץ דם, אז ככה שימו לב שאתם צורכים מאכלים ומוצרים שונים שיש בהם ויטמין B3 ולא B13, כמו שכתוב בטבלה. מה אנחנו בעצם רוצים לעשות? אנחנו רוצים להעתיק את הכמות שיש מכל ערך, אוקיי? על פי הטבלה. להעתיק את המספר העשרוני כמו שהוא מופיע, להעביר אותו לשבר פשוט, לרשום אותו במילים ולייצג אותו בציור. מה זה אומר לייצג בציור? כמו שראינו בשקפים הקודמים, כדי לייצג ציור, בעצם השלם שלנו, יחידה שלמה זה הריבוע הגדול, ועשיריות זה בעצם חלק אחד מתוך העשר. לחלק את היחידה השלמה לעשרה חלקים שווים, ולצבוע את הכמות שאנחנו רוצים, זה בעצם הרצועות המלבניות, אלה העשיריות שלנו. אז שוב, אנחנו מעתיקים את הכמות של החלבונים, של השומנים ושל הויטמין B3. אנחנו רושמים את זה כמספר עשרוני, בדיוק כמו שהוא מוצג, מעבירים את זה לשבר פשוט ולצמצם עד כמה שניתן את השברים הפשוטים. לרשום במילים ולייצג כציור. אז בואו נראה מה עשינו. יש לנו פה בעצם את ה, כמו שאמרנו, מספר עשרוני, שבר פשוט, ובמילים. את הציור אני אדגים על הראשון או על השני, ואת היתר אני בטוחה שהבנתם. אז בואו נראה. חלבונים, היה לנו 2.1, כלומר שני שלמים ועשירית אחת. בשבר פשוט אנחנו רושמים את שני השלמים ועוד 1 חלקי 10. כי הנקודה 1 אומר לנו כמה עשיריות יש, שזה בעצם 2.1, אפשר גם לומר 2.1. אם אנחנו רוצים לייצג את זה בציור, אנחנו בעצם יכולים לעשות שתי יחידות שלמות, נכון? ועוד עשירית אחת. מה עשירית האחת הזו אומרת? שזה מחולק ל10 חלקים שווים, נכון? וחלק אחד לקחנו. אוקיי? גם אם זה לא בדיוק, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, נוסיף עוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ונוסיף עוד 3. עכשיו יש לנו 10 חלקים, אבל שוב, אני עושה את זה על לוח, אתם עושים את זה במחברת. מן הסתם יש לכם גם משבצות, שזה יותר פשוט. אבל העיקרון הוא שיש לנו שתי שלמים, את שתי אלה לקחנו, ועוד עשירית אחת.
בואו נסתכל על השומנים. מה יש לנו בשומנים? 0.3. אין לנו שלמים, נכון? יש לנו רק 3 עשיריות, ולכן בשבר פשוט זה 3 חלקי 10. במילים אפשר לומר או 0.3, מי שרשם 3 עשיריות זה גם בסדר גמור. כוונה היא אותה כוונה. ויטמין B3 יש לנו 4.8. כלומר, 4 שלמים, נכון? ו-8 עשיריות. 8 עשיריות זה 8 מתוך 10. ולכן בשבר זה 4 ו-8 חלקי 10. אנחנו רוצים לצמצם שבר פשוט עד כמה שניתן. ה-4 שלמים נשאר לנו 4 שלמים. 8 חלקי 10, אנחנו יכולים לחלק ב-2, נכון? אז חילקנו את ה-8 ואת ה-10, קיבלנו 4 חלקי 5, ולכן 4 שלמים ו... 4 חלקי 5. במילים יש לנו 4.8 או 4 שלמים ו-8 עשיריות, 4.8 עשיריות. איך שכתבתם את זה, אני בטוחה שהצגתם את זה בצורה נכונה. עכשיו, מה בעצם עשינו? מה למדנו היום? אז אנחנו למדנו על חשיבות המבנה העשרוני, איך הערך של כל ספרה נקבע על פי מקומה במספר. אז אם יש לי ספרות, אני לא ארשום אותם איך שאני רוצה, כי חשוב לשים לב למיקום שלהם. אנחנו למדנו שאפשר לייצג מספר שאינו שלם, או שהוא חלק משלם, או כשבר פשוט, את זה כבר הכרנו, והיום גם הכרנו את המספר העשרוני, הכרנו את הנקודה העשרונית, שהיא כל כך כל כך חשובה, והיא מפרידה בין השלם לחלק. אנחנו למדנו שהמספר הראשון שנמצא מימין לנקודה העשרונית זה עשיריות, נכון? זה החלק שכבר הוא לא שלם, אבל איזה חלק הוא? הוא חלק מתוך 10. לקחנו את היחידה השלמה, חילקנו ל10 חלקים, ולקחנו 2 חלקים, 3 חלקים, חלק אחד, לא משנה כמה, אבל אלה הם העשיריות. כמובן, אם הייתי לוקחת 10 חלקים, זה כבר שלם, אז זה הופך להיות השלם, והשלם נמצא משמאל לנקודה העשרונית. ועכשיו, מה עליכם לעשות? תחפשו בבית אריזות של מוצרי מזון שאתם אוהבים, ותחפשו את הטבלה של הסימון התזונתי. בטבלה אני רוצה שתחפשו את כמות החלבונים. אני יכולה לומר לכם שלמשל בטונה יש הרבה חלבון, בקוטג', ביוגורט. תנסו לחפש מוצרים שונים, אבל אפילו תיקחו מוצרים שאתם אוהבים ותראו האם יש שם מספיק חלבונים. חשוב מאוד לצרוך חלבונים. אז מה, ומה אתם עושים אחרי שמצאתם? תמצאו 5 אריזות שונות, תיקחו מוצרים שונים, אל תיקחו גם קורנפלקס וגם עוד סוג של דגני בוקר, כי חבל, זה בטח יהיה נורא נורא דומה. ותרשמו את שם המוצר. אחר כך תרשמו כמה חלבונים יש. זה בטוח יופיע כמספר עשרוני, כי בטבלה של הסימון התזונתי זה מופיע כמספר עשרוני. אתם רושמים את המספר העשרוני, ואז אתם רושמים את הכמות כשבר פשוט, תנסו לצמצם עד כמה שניתן, ואז תרשמו את זה במילים. אז שוב אני אומרת, רושמים 5 מוצרים, מעתיקים את הכמות של החלבונים שיש, זה יופיע כמספר עשרוני, אחר כך אתם רושמים את הכמות של המספר העשרוני, אתם רושמים את זה כשבר פשוט, לנסות לצמצם עד כמה שניתן, ולרשום את הכמות במילים. בהצלחה! Bye.
אני מקווה שרובכם ככה סיימתם להעתיק את הטבלה. אני אתן לכם עוד דקה להעתיק את הטבלה. גם אם עדיין לא מצאתם אריזות של מוצרים, יש לכם אחר כך את כל הזמן שתוכלו אחר כך לחפש אריזות של מוצרים ולמלא את הטבלה. אז ככה, קחו דקה אחרונה להעתיק את העמודות בטבלה. אוקיי, תודה רבה שהייתם איתנו. אני מקווה שהבנתם וגם נהנתם. תמשיכו ללמוד יפה, להחכים ולהבין. נתראה בשיעורים הבאים.